הפבילי המעצבן הזה. אתה לא מאמין מה הוא עשה לי היום בגן. לא הולכת לגן הזה יותר. אני לונה. אני בת 5.5 ואני מתכננת לברוח מפה רחוק רחוק. את לא יכולה לברוח ממה שקשה. את צריכה להתמודד בדרך אחרת. את יודעת, את יכולה להתמודד איתו. ואני יכול לעזור לך. זה התפקיד שלי. אני מרגישה שאני יכולה ללכת לגן ולהתמודד עם בילי אם הוא יגיע. יש שם סיפור מדהים על איך באמת אפשר להתמודד עם פחדים בגן. יש מנעד של רגשות ומנעד של דברים שילד יכול להתמודד איתם, ואיך בסופו של דבר אפשר למצוא את הפתרון. הצגה חינוכית ברמה גבוהה מאוד, מתאימה גם למבוגרים, גם לילדים, גם למה שבאמצע. יש שם המחזה של איך בעצם צריך ואפשר להתמודד עם כל קושי שהוא, החל מגיל הרך ועד גיל בוגר. בעצמי למדתי כמה דברים, גם בתור גנן ילדים, גם קיבלתי ממעיין עכשיו כמה כלים של איך להתמודד כשקשה, גם לי וגם לילדים. ואני מאוד מאוד ממליץ על ההצגה הזאת, הצגה שמכניסה אור ללב וגורמת ללב להוציא אור החוצה. היה מדהים, מרגש מאוד. אני חושבת שהמסרים שהיו בהצגה הזאת זה משהו שכל אחד יכול להתחבר אליו, בכל גיל.